אני חושב שאני מרגיש, אני חושב שזה חרוט בתוכי. זה בראש שלך, ואתה פועל על זה. וכמו שעכשיו אני אתן לך תחזיק חצי לימון ביד, אני אומר לך לדמיין שאתה מכניס אותו לפה, אז יש תנועה כזאת אתה מרגיש דברים או חושב דברים בראש, חוסר ביטחון או פחד או חרדה כזאת או אחרת, ואז הגוף תוקף אותך. הפיזיות באה לידי ביטוי. שזאת כבר פעולה, כי אם עכשיו אני חושבת על משהו ופתאום חוטפת כאב בטן, זאת פעולה. הגוף הגיב. הוא הגיב רק למחשבה שלי. אתה מבין את הנקודה? הגוף שלי מגיב רק בגלל הדמיון שלי? לא קורה כלום. זה רק הראש שלי. זה מטורף לחיות ככה. השאיפה היא להבין איך אנחנו יכולים להפסיק את זה. איך אני יכולה להפסיק את זה. אני יכולה להפסיק את זה. אני הפסקתי מלא דברים. בגלל שהבנתי איך זה עובד. ממש בהארדקור של זה הבנתי איך זה עובד. זה לא מתקיים יותר בעולם שלי. גם אם זה תוקף או קורה לי או מחשבה כזאת או אחרת נכנסת, אני יודעת לארגן אותה מחדש ולהניח אותה בצד. לשחרר אותה הצידה. ובכלל.